נשמע? הכל בסדר? כן, הכל בסדר. שלום, הגענו לבית של נויה. נויה חמודה, נויה מחייכת, ומנשקים אותה. איזה חיוכים. איזה חיוכים. יפה. מה זה? מה זה? נויה, טונה! ילדה יפה של אמא! ילדה יפה של אמא! נויה! נויה! קוקו! קוקו בובה של אמא! מי ילדה יפה? מי ילדה יפה? אל תיגע